כל אחד לוקח צמח, והוא מכניס אותו ממש למים, ומתחיל עם הידיים בצורה כזאת לנקות כמה שיותר את האדמה מהשורשים. השורשים זה הלבנים. אנחנו לא רוצים שהאדמה היא תסתום לנו את המערכת. כן, עוד קצת. בבית הספר החדש שפתח משרד החינוך למפוני אשכול בים המלח, הרכזת החברתית והמורה לחקלאות ענבל כספי מקימה עם התלמידים את החווה ההידרופונית. עכשיו אנחנו פשוט, אתם מכניסים לתוך הקונוס, אתם מוודאים שהשורשים נכנסים לתוך המים. כן, את יכולה איפה שאת רוצה. ככה סבבה. כן, מצוינת. טוב. מצוינת. בואי. הידיים של המורה ענבל מלאות בשתילים, מצמיחות חיים. לפני חודשיים, בשבת השחורה, אותן ידיים עסקו בדברים אחרים לגמרי. פה אנחנו מגיעים, אנחנו נעמדים, אנחנו קוראים כאילו ברך, שמה את היד פה על הברזל ופשוט נכנסת בין כוונות. ואז אנחנו מתחילים לראות כמויות של מחבלים באזור ה-30-40. ושאנחנו מתחילים לפתוח באש ברגע שאנחנו מזהים את המחבלים שמנסים להיכנס לתוך הקיבוץ. כספי, הלוחמת היחידה בכיתת הכוננות של קיבוץ מגן ואחת ממעט מאוד הנשים בכיתות הכוננות בישראל בכלל. הם יורים עלינו פצמרים, אני ומנו נשכבים ממש איפה שהבקבוקים שם, נשכבים צמוד לבטונדה הזאת, ופשוט זה ירי של כוחותינו, נראה לי, כן. מלחיץ? כן, אבל זה של המסוק. שמענו שריקה מאוד מאוד חזקה, ופשוט נופל לנו ממש פה בשיחים הוורודים, נופל הפצמר. סמל ראשון, ענבל כספי. ענבל רב סמל פלוגתי בגדוד קרקל בפיקוד הדרום. בבוקר 7 באוקטובר, ענבל, לוחמת קרקל לשעבר ומצטיינת נשיא, זה הבית. מתעוררת לצד בן זוגה למשמע האזעקות. ב6:50 אני באמת מקבלת הודעה ראשונה מכיתת הכוננות. מה, זה הודעת וואטסאפ כזאת? כן, זה הודעת וואטסאפ. מי נמצא בקיבוץ, אם כן, יש לו נשק בבית או לא. 7:24, כל מי שיש לו נשק לקחת אותו עם אפוד מלא, להגיע מיד לחמ"ל. מי שאין נשק, לצאת לכיוון הנשקייה עכשיו, כולם בזהירות. היא עולה על האופניים, רוכבת לנשקייה ואוספת ציוד. התחלנו לרוץ באיזשהו שלב שהתחלנו לשמוע קצת יריות להבין שקורה משהו. כן, שקורה משהו. משם, עם כמה מחבריה, היא מגיעה לנקודה גבוהה שחולשת על אזור החדירה לקיבוץ. כאן, אתה רואה איפה שהגדר, ששמו שער עם דגל ישראל, שם זה היה הכניסה שלהם. באותו זמן אתה כאילו, אתה רואה אותם בבירור. איזה וסטם, איזה חולצה, איזה מכנסיים, איזה נעליים, אתה ממש רואה את זה. זיהינו 3 מחבלים רצים מחוץ לגדר, אני ומנו עליהם. רואים אותם מאזור המגלשה של נדב. אחד עם נעליים לבנות כזה? מה שרץ לכיוון הקקטוסים? לא זיהיתי איזה נעליים, אבל ראיתי שהוא היה עם אפוד. הוא היה עם משהו לבן. נורא רגועה. אז כן, בסוף... את נורא רגועה. כי מה יש לי לחץ? כאילו, אם זה לא יעזור, צריך לשלוט על המצב. כי בסוף אם אנחנו פועלים בלחץ, אז אנחנו לא שמים לב. ברגע שאתה רגוע ואתה שנייה מסתכל על התמונה בצורה רחבה יותר, אז ככה אתה בסוף מתנהל בצורה יותר טובה. יש לנו פה את כל כל זה התרמילים שלכם? כן. היה פה לפני כמה ימים גשם ששטף את הכל, אבל מפה היה המסה העיקרית שאנחנו ירינו. הופה, יש פה... נשאר, ראית? כן. נשאר אפילו תחמושת. תגידי, איקסים, זה משהו שמעניין אותך? לא, ממש לא. מבחינתי זה... אני לא באתי בשביל להגיד כמה הרגתי, כמה זה, אני באתי כדי להגן על הקיבוץ. הקרב ההירואי על מגן נמשך כ3 שעות, בסיומו נהדפו המחבלים מקו הבתים ועזבו את הקיבוץ. במהלך הקרב נפל חבר כיתת הכוננות אבי פליישר, הרב שץ, ברוך כהן ועוד לוחם נפצעו. חבר נוסף בכיתת הכוננות, אופיר ירון, שהיה בדרכו ממרכז הארץ להצטרף ללחימה, נתקל במחבלים בפאתי הקיבוץ ונהרג. אני חושבת שבאירוע עצמו, מבחינת קיבוץ מגן,
זה מזל ותושייה. המזל זה שבאמת הם נכנסו מאזור אחד, מנקודה אחת בקיבוץ. והתושייה זה כל התושייה של כל כיתת כוננות שלנו, שכולנו לקחנו חלק. התפרסנו בצורה שהיא מאוד מאוד נכונה, וכך באמת הצלחנו למנוע את האסון שהיה יכול להיות לקיבוץ מגן. ענבל היא דור שלישי כאן במגן. סבה וסבתה היו ממקימי הקיבוץ. בזכותה הגעתי היום נכנסתי הביתה פעם ראשונה. מה שלום הבית? בסדר. הוריה, אחיותיה, אחייניה, כולם מתגוררים כאן והיו פה באותה שבת. הייתי בלחץ, אבל אמרתי, היא מצילה אותנו, היא שומרת עלינו, אז אני רגועה, כי היא שומרת עליי. זאת הייתה הרגשה שלי, ענבל שומרת עליי במצב הזה. עם כל הכבוד לכספי הלוחמת, ענבל מגדירה את עצמה בראש ובראשונה אשת חינוך. לפני המלחמה עבדה עם הנוער בקיבוץ ולימדה בחווה החקלאית בסדרות. פינוי יישובי העוטף הביא אותה באופן טבעי לכאן. ענבל ביום שבת יצאה להילחם ולהגן על כל הקיבוץ. משהו שהרבה אנשים לא היו עושים. אמיצה. וחלקנו פה בזכותה. גיבורה. גיבורה. לנשים יש כוח ויש להם יכולת, וכמו שאומרים שאישה יכולה להיות מולטיטאסקינג, אז הן יכולות להיות גם וגם, להיות גם נשות חינוך, גם נשות ביטחון. ראו את זה בשטח באותו יום. ההרגשה שלי שבאתי ללמד פה, שאני יודעת שיש פה בתוך הבית ספר הזה גם את היישוב שלי, מבחינתי זה שליחות. אני רואה את זה שליחות כי גם ההורים סומכים עליי, הם מכירים אותי, אז ברגע שהנוכחות שלי פה, אז גם הם מרגישים קצת תחושה של נוחות ואיזה מרחב בטוח, וגם אני מרגישה פה די בבית. ענבל אומנם מרגישה בבית, אבל כמו תלמידיה ועוד רבים אחרים, מהבית האמיתי שלה היא נעקרה ב7 באוקטובר, ואין לדעת מתי תוכל לשוב. אני מרגישה מאותו אירוע שקרה שהפקירו אותנו. בסוף המשימה שלנו של כיתת כוננות זה להקפיא מצב, לתת מענה ראשוני באזור 20 דקות, גג 40 דקות. לקח באזור 6-7 שעות עד שהצבא הגיע. נשבר האמון, בוא נגיד זה ככה. נשבר לאמון עם הצבא, עם המדינה, שהייתי כולנו באשליה שאנחנו פה בטוחים, אנחנו באזור שיש לנו מלא צבא פה ומלא כוחות, וזה לא היה שם.